אנחנו באורות הקודש, חלק א', פסקה ב', ואנחנו לא נלך לפי הסדר, כי הרב לא כתב את זה לפי הסדר, זה הרב הנזיר, הוא סידר את הנושאים מתאימים וכו', כן? אבל לסידר בצורה טובה ו... נכון, אבל הרב לא כתב את זה, אז אנחנו ניקח כל פעם כמה רעיונות ממקומות שונים, אבל אלו דברים מאוד יסודיים להשקפת עולם. טוב, נתחיל. הידיעה מן העולם והמציאות שבא מצד החוץ. אם אני עושה טעות, בבקשה תתקנו אותי, כי אני יכול בקלות לעשות טעויות. אני קורא לא אותיות, אני מצלם, אז עושה טעויות לפעמים. אז בבקשה תתקנו אותי. הידיעה מן העולם והמציאות שבא מצד החול אינה עולה אפילו לחלק אחד מיני רבבה בערך האמת. לעומת הידיעה העמוקה של העולם והישות בכלל, שבא מצד הקודש. אולי קודם נקרא חול ואחר כך נחזור. כי אמיתת המציאות והיש הגמור של הכל היא רק בהיות הכל בא מצד ההופעה האלוקית, מצד ההסתעפות החיים והישות ממקור החיים והיש. שכל מה שמתגלה בתור עולם והוויה הוא רק כאין צל קלוש לגבי הישות הטהורה והאדירה שבמקור האלוקי, ונמצא שכל הון המדעי של האדם יעלה ברוממות פאר גודלו רק כשייצר ויחסן במקור הווייתו, שהיא דת השם ועוזו, הכרת הכל מצד מקור הכל. אז התעשרו כל האדורים, מצד שרק אז בהיות הגוב העליון של מדע מתגלה, יחס המדע נערך בטבעו. וכל זמן שהעולם מתגלה רק על ידי צלליו הכהים, שהם השרות הכרתו מצד צבעיו הבודדים והכרתיו החיצוניות, כלא נחשב לעומת הקניין המדעי המוחלט שהוא דת השם המתבלט על ידי דעת העולם בתור פועל השם, שעל זה נשאות הן עיני כל חי. וזה כל האדם, כל מצוי, כל המוכר ונודע, וכל עמל העולם ועילוי מדרגותיו הוא מכונן רק כדי שיבוא האור העליון של המדעיות להתגלות בשטף מקור אמיתתו. וכל המוסר הכללי והפרטי, כל הטבעת האורחות החיים, אורך הצדקה וישרות בחיי היחיד והכללות, כלליות, הכל תלוי ועומד להגיע אל מכון
תימותו, תמתו, על ידי התוועדות של ההכרה במקוריותה, שהיא הולכת ומתנסית לפי אותה עמידה שיחשף ההוד של אור החיים שבמקור הקודש, שהיא זוהר אמת, אור השם, מחולל כל. כן, זו פסקה שקשה קצת להבין אותה, ובכלל יש הרבה פסקות אצל הרב באורות הקודש שקשה קצת להבין, אבל אנחנו ננסה, כי גודל היגיעה, כן, גודל הידיעה. זאת אומרת, כמה שדברים לפעמים הם קשים, אבל כשאתה מבין את זה, זה נותן המון. טוב, אז בואו נתחיל מההתחלה. הידיעה מן העולם והמציאות שבא מצד החול אינה עולה אפילו לחלק אחד מני רבבות בערך האמת, לעומת הידיעה העמוקה של העולם והישות בכלל שבאה מצד הקודש. כלומר, ישנה ידיעה, והמפגש שלנו עם המציאות, שאתה מסתכל על זה במבט של חול, זה כלום לעומת כשאתה מסתכל על זה במבט הקודש. למה? כי אמיתת המציאות והיש הגמור של הכל היא רק בהיות הכל בא מצד ההופעה האלוקית, מצד הסתעפות החיים וישות ממקור החיים והיש. זהו, זה משפט זה כבר יותר קשה להבין. מה הרב מתכוון? אומר ככה. ישנם דברים שאתה יכול לדעת עליהם, טוב, אולי באמת, אנחנו קצת פעם דיברנו על זה, אבל זמינים, כל מה שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים רק באופן, זה נקרא קליטה פרגמנטרית. זה קליטה שלנו, קליטה פרגמנטרית. מה זה קליטה פרגמנטרית? שאתה קולט כל דבר בפני עצמו. נגיד, אולי זה דוגמה שאם אדם נכנס לחדר חשוך, אז הוא עובר ורואה את העיפרון, רואה את המחק, רואה את הסטנדר, שולחן, כוס וכל זה, הוא ממשמש והוא קולט, נפגש עם כל דבר בפני עצמו. ורק כשיש אור, אז הוא יכול במבט אחד להבין, להכיר את הכל. כן? זאת אומרת, משל קלאסי זה של שם, אני חושב, משל הודי אולי, שיש שם 4 או 5 עברים שהם מששו את הפיל. אחת אמר שזה עמוד, אחת אמר שזה חבל, אחת אמר שזה איזשהו בד כזה ששם שזה, אחת אמר שזה צינור ענק, אחת אמר עוד משהו, ואתה לא ראית פיל. אתה קולט פרט, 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 פרט. ככה אנחנו קולטים את העולם מצד מבט פרגמנטרי, קטעי. עכשיו, מה שעכשיו אמרתי לכם את זה, אבל מה כן נכון, איך כן צריך להסתכל? במבט כללי, שאתה לא מסתכל על עד, אתה מסתכל על עד כחלק מהכתיבה, חלק מהלוח. אתה מסתכל על השולחן כחלק מהכוס וכל זה שמשתמשים בו, מה עושה פה, איך הוא קשור לשולחנות אחרים, איזה מקום הוא תופס פה בחדר, מה המשמעות שלו, איך הוא זה, מבט כללי, בסדר? עכשיו, הבנתם את הרעיון הזה, נכון? שככה, כל דבר שאתה מסתכל, אתה לומד, רואה, קולט,
אתה צריך לראות את זה במכלול. כמו שלומדים גמרא, כמו שלומדים הלכות, אתה אומר את זה, פה אומר כך, אבל תוספות זה, זה מה שמאפיין אותו. אבל הנה שם בספר, במסכת ערכין, פתאום הוא אומר משהו הפוך, אז אתה לא יכול לפסוק הלכה בלי לדעת את כל השעס. פה במקום הזה באמת ככה זה יוצא, נכון, אבל יש מקומות אחרים, וזה תוספות, וזה הם מביאים, אומרים לך, לא, לא, תלך לשם. ואז זה, וכשאתה מגיע להלכה, אז אתה עקפת הכל, ואז יש דעה. בסדר? מבינים את זה, נכון? אז אני רוצה שתראו מה שעכשיו אמרנו, תראו את זה במילים של הרב קוק, איך הוא אמר את זה. כי אמיתת המציאות והיש הגמור של הכל, היא רק ביות הכל בא מצד הופעה האלוקית, מצד הסתעפות החיים. המבט פה, מדגש פה להסתעפות החיים וישות ממקור החיים והיש. וזה הדגשה אחת. והדגשה השנייה זה שאנחנו צריכים לא רק, כמו שעכשיו אמרתי, שהעיפרון קשור ללוח וקשור לכיתה וקשור לשולחן וקשור לזה, הכל קשור. אלא זוכרים גם שזה כל זה, זה, זה בא מהופעה אלוקית. לא סתם זה נמצא פה ושם, אלא כן, גם מכלול וגם מבט אלוקי. בסדר? זה, אתם רואים את זה, כתוב את זה במשפט הזה? מההתחלה נקרא את המשפט הזה, כן? כי אמיתת המציאות, מה זה אמיתת המציאות? כשאתה רוצה לדעת מציאות באמת. מה? לא, באמצעות ההסתכלות הכללית, אתה מגיע לאמיתת המציאות. גם הסתכלות הכללית זה פה יש, וגם הסתכלות מקורית. מה זה מקורית? שאתה מחפש מקור של זה, וזה מקור אלוקי. תבינים, המטרה שלי פה בשיעור הזה, זה שאנחנו נלמד, היה לי פעם שיעור, שנה שלמה, שאני קראתי לו רב קוק, הבנת הנקרא. תבינים, אני רוצה לעזור לכם פשוט רק להבין מה שכתוב פה, רק הבנת הנקרא. כי אם אתם תצליחו ללמוד בהבנת הנקרא בלבד, זה עולמות גדולים, נפתחים הרעיונות, עמוקים, חזקים. זה לא איזשהו ידע שאתם צריכים לרכוש פה כאן, אלא מטרה היא פשוט להבין מה הוא כותב פה. כי מבלי הסבר הזה שעכשיו הסברתי לכם, אתם לא הייתם מבינים מה שכתוב פה. מבינים מה שאני אומר? המטרה היא רק להבין. עכשיו, אז מה הרב אומר פה? יש מציאות ויש אמיתת המציאות. אז הוא אומר פה, כי אמיתת המציאות והיש הגמור של מה? היש הגמור, כן? של ההוויה כולה, של הכל. היא רק, תשימו לב שכל מילה פה בעלת ערך, מקום, מדויק, זה לא סתם. הרב כתב את הדברים הללו בשטף, אבל זה כתיבה נבואית כזאת, כתיבה שכל מילה מדויקת, כולם במקום. אז תראו את זה, זה מסתדר כמו, כמו מרכיבים כאלה בנוסחה מתמטית או נוסחה פיזיקלית. לא סתם אמר, אלא כי אמיתת המציאות והיש הגמור של הכל, היא רק בהיות הכל בא מצד הופעה אלוקית, אלוקית מצד הסתעפות החיים והישות ממקום
מקור החיים והיש. שכל מה שמתגלה בתור עולם והוויה, הוא רק כאין צל קלוש לגבי הישות התאורה, האדירה שבמקור האלוקי. מה זאת אומרת? מה זה צל קלוש וכל זה? אז פה זה, אצל הרב קוק זה קורה הרבה, זאת אומרת, יחסית הרבה, הוא קורא למציאות שלנו, לעולם שלנו, הוא קורא לזה צל. הוא משתמש במונח הזה, צל, שזה צל קלוש לעומת המציאות עצמה. אז אני חושב שהרב לקח את המושג הזה מפילוסופיה. יש פילוסוף בשם אפלטון, שהוא מורה של אריסטו, והוא תלמיד של סוקרטס, שעליו כתוב, אני לא זוכר בדיוק, או תיקוני הזוהר, או זוהר עצמו, או משהו כזה, כתוב עליו, על אריסטו, אינון דקריבין לאורחה דמהימנותה. אלו שהתקרבו בשכל שלהם להבין את אורך האמת של התורה. זה נאמר על אפלטון, והרמב״ם מעריך אותו מאוד, וגם אומר על אריסטו, שזה בחיר האדם, ואנשים מיוחדים וגדולים. והם יסדו בעצם הפילוסופיה. בעצם. עכשיו, לאפלטון יש משל. יש לו כמה ספרים שהם נקראים דיאלוגים, זאת אומרת, זה דו-שיח כזה בין סוקרטס עם תלמיד, עם אנשים, סתם, לפעמים תלמידיו, לפעמים סתם אנשים ברחוב, לפעמים עם בני אנשים שכבר לא קיימים, שכבר מתו, אבל הוא מעלה אותם כאילו הם חיימים, ועוד ועוד, כל מיני דו-שיחים כאלה, שיחות שלו. ויש לו שיחה עם, אני לא זוכר בדיוק, אם אני לא טועה, זה נקרא תימאוס, יש שיחה שנקרא תימאוס, ששם הוא מביא משל של מערה. זה משל מאוד מאוד מפורסם, מאוד ידוע. לא, אני חושב, אולי זה לא בתימאוס, אולי זה, יש ספר אחר אצלו, נקרא פוליטאה, ששם זה לא דו-שיח. שם זה תיאור רק. טוב, אני לא זוכר בדיוק באיזה מקום מדויק. אבל זה משל מאוד מאוד מפורסם בכל התרבות, כל העולם. כולם מכירים את הביטוי הזה, המערה של אפלטון. אז מה הוא מספר? שם הוא אומר, תארו לעצמכם שיושבים פה אנשים, יושבים מול קיר, ומאחוריהם יש מדורה דלוקה, ובין מדורה ובין האנשים הללו עוברים אנשים אחרים. ואלה שיושבים מסתכלים על הקיר, הם קשורים, הם לא יכולים לזוז, הם לא יכולים להסתכל אחורה. רק קדימה. מה הם רואים שם בקיר הזה? הם רואים צללים, צל. צל עובר בן אדם, עובר חמור, מישהו מושך אותו אחריו איזה עץ. הוא רואה פרח, כאילו כל זה בצורה של צללים, הם רואים את זה. והמשל שהוא מאוד מאוד רחב, שם יש מישהו שמדמיין, אומר, תארו לעצמך שהם אף פעם לא היו בחוץ, ואחד מהם, והם התרגלו לראות טוב מאוד, בתוך המערה חשוכה, ואחד שם בורח מזה, הולך לעולם האור, ואחר כך חוזר לשם ומספר להם שכל מה שהם רואים זה צללים, זה לא אמיתי. ומה כן אמיתי? הוא אומר, יש פרח אמיתי שהוא לא צל, יש פרח. יש חמור, בעל חיים, הוא לא צל. ואנשים האלה לא מאמינים לו.
והביטוי הזה שהעולם שלנו צל, זה אפלטון השתמש את זה כדי להסביר מה זה אידאה. הוא אומר ככה, כמו שיש פרח ולפרח יש צל, אז גם הפרח שאנחנו מכירים בעולם שלנו זה צל של אידאה. מבינים? יש בעולם, אולי ככה אומר, שהעולם הוא עולם המהויות. שמציאות היא כולה מהויות, יש מהות, מהות הדבר. וכל מהות מתגלה בעולם שלנו בצורה קטעית, למשל. ניקח פרח. יש פרח, נגיד, קלנית. אז יש קלנית. אתה מבין בהיגיון, נכון, שקלנית מאוד דומה לקלנית אחרת, כך אתה יודע שזו אותה קלנית, אבל הן קצת שונות. קלנית אחת יש לה שם קצת יותר עלה, יותר רחב, יותר צר, כל הקלניות שיש בעולם, כולם שונים אחת מהשנייה. אין שתי קלניות זהות. איזה קלנית היא אמיתית? לא זאת ולא זאת ולא זאת ולא זאת ולא זאת. אלא זה אידאה של קלניות. של קלנית, כן. יש אידאה, יש רעיון, והרעיון הזה מופיע בצורות שונות של קלניות. אולי אתן לכם עכשיו, זה דברים שקשה להסביר את זה, זה קשה להבין, קשה להסביר, אבל בואו נראה. זהו, זה מה שאני מנסה עכשיו להראות, להסביר לך. איזה משולש משלושתם הוא משולש אמיתי? אבל איך יכול להיות, אתם אומרים מילה כולם, על משהו שהוא שונה מהשני? כן, כולם אומרים הגדרה של משולש, אבל אצל המשולש הזה, פה זה 90 מעלות, ופה זה 45 מעלות. אז למה אתה אומר על שני דברים שהם סותרים אחד את השני? אתה קורא לזה אותו שם. תבין, אם זה... זה... וככה, אתם מבינים שהם סותרים אחד את השני? אם אני נגיד, מספר 3 סותר את מספר 4? סותר. זה 3 או 4. זה יכול להיות בהבדל בין 3 ל-4, זה חיי אדם. זאת אומרת, או שמוצאים אותו להורג, או שלא מוצאים אותו להורג, וכו' וכו'. זאת אומרת, 3 ו-4, 3 סותר את 4. אז אתה לא יכול להגיד שזה אותו דבר. פה הם סותרים אחד את השני. אז למה אתה קורא לזה באותו שם? אולי נגיד ככה, אם היו מבקשים מאיתנו להגיד, תצייר לי משולש האידיאלי. משולש האמיתי, לא איך הרי זה לא משולש אמיתי. למה הוא לא אמיתי? כי הוא סותר את משולש הזה, וזה משולש הזה. הם סותרים. אז אני שואל, איך נראה משולש האידיאלי?
אין. אין בעולם שלנו משולש אידיאלי. למרות שכולם מבינים מה זה משולש. ברגע שאני אומר משולש, כולם יודעים על מה אני מדבר. אבל כשהוא מופיע בעולם, אז הוא מופיע רק בפן של משולש. זה צל של משולש האמיתי. זה נקרא צל. ואילו משולש האמיתי, אנחנו לא יודעים. כמו שלפי צל אתה לא יכול לדעת מה זה קלנית. אתה יכול לראות צל של קלנית, את הקונטור שלה, כן? זאת אומרת, את הציור. אבל מהי קלנית? אתה לא יודע, לא תדע. על פי זה. ככה גם אתה לא תדע מה זה משולש. בסדר? עד כאן זה מובן? זה נקרא צל. עכשיו בא אפלטון ואומר, כל דבר בעולם הוא צל. ויש על כל דבר אידיאה שלו האידיאלית, האמיתית. כן. אנחנו פשוט לא מצליחים להשיג אותה. אנחנו לא קולטים את האידיאה. האידיאה, מילה האידיאה, זה בא מלשון יוונית שנקראת אדוס. אדוס זה מהות. והרב התייחס לזה כאילו, הוא הבין, הסכים שזה הרעיון, שיש כזה דבר, יש חלוקה כזאת. שנייה. ואז הוא התחיל להשתמש במילה אידיאה גם בכתביו שלו. הוא מזכיר מדי פעם מילה אידיאה. וגם יש לו מאמר מפורסם, מהלך האידיאות בישראל, כן, בספר אורות. אמנם יש דעות כאלה שאומרות שמושג אידיאה אצל הרב שונה מאידיאה של אפלטון. ואני מכבד את הדעה כזאת. מתלמידיו של, כן, מתלמידים של רב צבי יהודה וכל זה. אני מכבד את הדעה הזאת, וזה רק אני לא בטוח. אני לא ראיתי בדיוק. אבל בסדר. כעיקרון זה נכון. יש מכנה משותף, כן? אז הרב כאן, כשהוא משתמש במונח צל, זה מה שהוא מתכוון. כן, מה רציתי להגיד? אידיאל זה משהו שהוא לא יכול להתקיים במציאות, גם כל אידיאל במה... נכון. נכון. זה אידיאה, זה בעצם... זה משהו מופשט, שאין לנו יכולת קליטה. אבל זה גם בהגדרה המילונית, או רק אצלנו, אחרי שאנחנו רואים את הכתבים של הרב? לא. גם כולם מבינים שאידיאה זה דבר שלא נקלט. נגיד, יש שולחן. יש הרבה סוגים של שולחן. יש שולחן ניתוחים, שולחן מטבח, שולחן סלון. יש שולחן לחם הפנים. כל זה גוונים שונים. ויש להם, לכולם, תפקיד שונה לחלוטין אחד מהשני. אתה לא יכול להגיד, טוב, יש לסך הכל אותו עיקרון, אותו תפקיד, גוונים שונים. לא, תפקידים שונים. לחלוטין, אז מה עושה אותם לאותו שולחן? יש לו ארבע רגליים. אם יש לי שולחן עם רגל אחת והוא עומד יציב, לא. אז יש לו משטח. משטח, אבל... ואם אני עושה את המשטח בצורה אחרת, אתם יודעים, יש הרבה דברים שאתה יכול לשאול, ואין הגדרה מה זה. אז זה שולחניות.
אידאה זה שולחניות. זה אידאה. כן, מה רצית להגיד? כן, בדיוק. זאת אומרת, אידאה של שולחן, אז יש לו מציאות בתור, בתור שולחן בבית חולים של... שולחן, לעולם, לא... מציאות שלנו. אם יש הרבה שולחן, יש הרבה כיסאות. כן. יש הרבה עולמות. אה, העולם עצמו. אתה שואל, האם העולם עצמו הוא ביטוי של אידאה, כן? איך אנחנו יודעים את זה, מה שאתה עכשיו שאלת? איך אנחנו יודעים? מהדברי חז"ל שהם קראו לזה, הקדוש ברוך הוא יסתכל באורייתא וברא אלמא. זאת אומרת, יש אידאה של אלמא ויש אלמא. זה לא אותו אחד. ועל זה אנחנו יודעים שיש בוני עולמות ומחריבם, יש הרבה עולמות, וגם בעולם שלנו יש הרבה בחינות של העולם. וכולי, כן, בהחלט, יש אידאה של העולם. זה מובן מה שעכשיו אנחנו מדברים, מה שאנחנו, מה? מובן, נכון? כן. מה נגיד בין אידאה לאידאה? אידאה זה מהות של משהו. אידאל זה כשאתה שואף למדרג, למשהו שהוא עליון יותר, כן? משהו שנקודת השאיפה שלך. לאן אתה הולך? כן, זה נכנס שם שהוא מדבר, זאת אומרת, ככה, אני אמרתי לכם שני דברים, דבר אחד שצריך להיות הסתכלות כללית, כוללת, ודבר שני, צריך הסתכלות מקורית. מה זה מקורית? אלוקית, שאתה יודע שזה גילוי, ביטוי אלוקי. אז אז האלוקות כולל, כוונה כאן זה מקור וכלל. בוא נקרא את זה עוד פעם, את המשפט הזה, וננסה לראות זה, איך זה נכנס במילים. כי אמיתת המציאות והיש הגמור של הכל היא רק בהיותה הכל בא מצד הופעה אלוקית. זאת אומרת, כשיש מקור אלוקי, אז בא אמיתתה. ואם לא, אז אין לה משמעות אמיתית. מצד הסתעפות החיים, מה שאמרתי קודם לגבי התפשטות, שזה צריך להיות קשור לזה, זה בא ממילים, ממילה הסתעפות. דבר אחד הוא מקורי אלוקי, ודבר שני הסתעפות החיים. בסדר? זה עונה על השאלה שלך? אנחנו שוב קוראים את הביטוי הזה, שכל מה שמתגלה בתור עולם והוויה הוא רק אין צל קלוש לגבי האישות הטהורה והאדירה שבמקור האלוקי ונמצא שכל ההון המדעי של האדם יעלה ברוממות פאר גודלו רק כשיעצר ויחסן במקור הווייתו, שהיא דעת השם ועוזו, הכרת הכל מצד מקור הכל. זהו. עכשיו, המשפט הזה הוא צריך גם להסביר אותו נוסף. אנחנו רגילים לחשוב בצורה דיכוטומית. זאת אומרת, כל צורת החשיבה שלנו היא חשיבה דיכוטומית. מה זה חשיבה דיכוטומית?
דיכוטומית זה ש... כאילו נתחיל ככה, ביסוד. חשיבה דיכוטומית זה שחשיבה, זה מחלקת לשתיים. טוב ורע, אור וחושך, קודש וחול, ישראל ועמים. זה חשיבה דיכוטומית, יש פה שתיים. דיכו זה שתיים, כן? דו. כן? זו צורה חשיבה שיש... זו צורת החשיבה אחת. וככה כולנו חושבים. כל אדם נורמלי חושב בצורה דיכוטומית. אנחנו רואים אני ואתה. כל דבר שיש במציאות, דיכוטומי. יש אפשרות לחשוב בצורה לא דיכוטומית, אלא בצורה אחדותית. מה זה צורת החשיבה האחדותית? זאת חשיבה שאומרת אין עוד מלבדו. אם אין עוד מלבדו, כל ההוויה כולה, זה הכל גוונים שונים, גילויים שונים של אותו אחד. אז עכשיו הרב אומר, אם אתה רוצה להכיר את העולם, להכיר את המציאות, אל תחשוב בצורה דיכוטומית. אלא באמצעות הלימוד, תתרומם לחשיבה המקורית. מה זה מקורית? לא שאתה אוריגינלי, שאתה אומר דברים בלתי צפויים, אלא אתה מחפש מקור של הכל. ורק כשאתה רואה כל ההוויה כולה בתור גילויים, הופעות שונות של של הכל, של המקור אחת, אז אתה חושב בצורה אמיתית. בסדר? זה מובן מה שעכשיו הסברתי? זה מובן מה ש... שאתה יכול לחשוב בצורה אני ואתה, ואתה יכול לחשוב בצורה שאנחנו אותה נשמה שמתגלית בפרצופים שונים. במילים אני אכנס, אני קודם כל מציג, זה השיטה שאני מנסה להסביר. אני קודם כל רוצה להראות לכם רעיון, כשאתם רואים את הרעיון, אז אני מראה לכם איפה זה, איפה רשי אמר את זה, כן? איפה במילים של רשי. בסדר, מבינים מה שאני אומר? הרעיון עצמו, הבנתם? עכשיו, אז אנחנו שוב נקרא את המשפט הזה. שכל מה שמתגלה בתור עולם והוויה, הוא רק כאין צל קלה, זה כבר קראנו, נמצא שכל ההון המדעי של האדם יעלה ברוממות פאר גודלו רק, זאת אומרת, כל מה שאדם יודע מבחינת המדעי זה לא שהוא מדען עוסק בפיזיקה, אלא מדעי כוונה ידע. ההון הידעי, ההון המדעי של אדם, כל מה שאדם יודע, הוא יעלה ברוממות פאר גודלו, זאת אומרת, אתה תבין אותו בצורה מפוארת, בצורה גדולה, בצורה רוממה, אתה תוכל להבין אותו בצורה נכונה, רק כשיעצר ויחסן, רק כשאתה תבין ותדע שזה את ה, שיש לזה כן, חוסן, ויש לזה יחסון, ויש לזה אוצר שמכיל את זה, במקור הווייתו, לא בביטוי, לא בהופעה, אלא ב... מקור הווייתו, ומהו צורת החשיבה האחדותית המקורית הזאת, שהיא דת השם ועוזו. כלומר, שאתה מבין שזה לא הכוס, אלא זה
הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם שלנו בתור כוס, בתור שמיים, בתור אש ובתור חתולה. זאת חשיבה מקורית, דעת השם. לא שהשם בשמיים ואתה פה ואנחנו כאן מתייחסים אליו בצורה דיכוטומית. יש אנחנו ויש הוא יתברך שם בעולמות הרוחניים. זאת חשיבה דיכוטומית. ויש חשיבה שאומרת אין עוד מלבדו. אם אין עוד מלבדו, אז מה זה חתולה? מה זה עץ ברוש? לא, זה משהו אחר, תכף אני אסביר. מה זה עץ ברוש? זה הקדוש ברוך הוא שמתגלה בצורה של עץ ברוש. מה? נכון, גם בתור אדם. והגוי הרב גם? מה? והגוי. כן, גם גוי, גם רשעים וגם דברים נוראים. אנחנו צריכים להבין למה, איך וזה, איך זה מסביר שהקדוש ברוך הוא מתגלה בתור המלאק. היטלר, ערפאת שם, סינואר. למה זה כך? אבל גם זה מובן, אני חושב, מבחינה הגיונית. יוצא שהקדוש, זאת צורת החשיבה, דיכוטומית, זאת צורת החשיבה של עבודה זרה. שהם אומרים, יש אלוהים טוב, הוא מתגלה דרכנו, ויש אלוהים רע, שהוא ערפאת וכל הזוועות האלה. זה מישהו אחר. הוא לא אחד, יש הרבה, או שתיים לפחות. החשיבה הזאת לחלוקה אל טוב וכל רע, אל רע, זה היה דת, יש דת כזאת של פרסים שנקראת זרתוסטרה או זרעוסטרה. זרתוסטרה הוא היה הנביא של הזואסטר, זואסטר, כן, זה שם הדת. שאמרו, יש אל טוב, קוראים לו אורוזמוס, ויש אל רע, קוראים לו ארימנד. והם נלחמים אחד עם השני, וזירת המלחמה ביניהם זה כדור הארץ. פה הם נלחמים. אז כשמנצח את זה, אז ניצח ארימנד, כשמנצח את זה, זה צורת החשיבה של עבודה זרה. יש שטן ויש אלוהים. זה אצל גויים, יש את זה בנוצרים, הרבה פעמים, כאילו יש שטן, יש מישהו שהוא נגד אל, כן? המלאכים זה צל או אידאה? לא, מלאכים זה עצמם אידאה. זה ביטוי, זה אידאיות. בעצם מלאכים זה אידאיות. אידאיית האש, אידאיית הקור, אידאיה של של מים וכו' וכו'. הכל בנוי, אידאה של אידאה, אידאה של אידאה. כן, זה בנוי בצורה היררכית. בסדר? אז צורת החשיבה הדיכוטומית אומרת שיש אדם ויש הקדוש ברוך הוא, יש עולם ויש השם. ואנחנו, והרב מלמד פה, שאין עוד מלבדו, הכל אחדותי. אז אם הכל אחדותי, אז אין פה משהו שהוא מחוץ לאלוקות. בוא נקרא את המילים בפנים. איך זה נשמע בלשון של הרב. וכל זמן שהעולם מתגלה רק על ידי צללה, לא, אני קפצתי, סליחה. ונמצא
שכל ההון המדעי של אדם יעלה ברוממות פאר גודלו, כלומר, הוא יובן נכון, רק כשיעצר ויחסן במקור הווייתו. זאת אומרת, כל מה שאתה יודע, אתה יודע את זה ממקור התגלות אלוקית, שהיא דעת השם ועוזו. ואז, כשאתה חושב בצורה נכונה, הכרת הכל מצד מקור הכל. כן? כל מה שאתה מכיר, אתה מכיר את זה בצד מקור הכל. זאת אומרת, אין כאן חלון. יש כאן חלון של הוא מגלה, יש אידיאה של חלונות, ואידיאה של חלון זה אחד ההופעות אלוקיות בעולם בתור חלון. בסדר? זה מובן מה שעכשיו הסברתי. טוב, ממשיכים. אז, כן, רק אז כוונה, כן? כשאתה חושב בצורה מקורית, אז התיישרו כל הדורים מצד שרק אז בהיות הגובה העליון של המדע מתגלה, יחס המדע נערך בטבעו. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על זה בצורה של גובה עליון, אז אתה יודע להתייחס ולהעריך את הידע הזה בצורה טבעית. אמיתית, כוונה. וכל זמן שהעולם מתגלה רק על ידי צלליו הכהים, שהם השרות הכרתו מצד צבאיו הבודדים והכרתיו החיצוניים, כלא נחשב. לעומת הקניין המדעי המוחלט, שהוא דעת השם המובלטת על ידי דעת עולם בתור פועל השם, שזה, שעל זה נשואות הן עיני כל חי. נסביר, כן? וכל זמן שהעולם יתגלה רק על ידי צלב הקהים, כלומר, שאתה רואה פרח, אבן, כוכב, כלב, אתה רואה, כמו שאומר, ויהיה דבר השם, צו לצו, צו לצו, קו לקו, קו לקו, זה עיר שם, זה עיר פה, זה עיר שם. נקודות, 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 כשאתה מסתכל על זה בצורה כזאת, ושוב, במילים של הרב, כל זמן שהעולם מתגלה רק על ידי צלליו הכהים שהם השרות הכרתו מצד צבאיו הבודדים והכרתו החיצונית. זאת אומרת, אתה רואה שזה הנה, זה כלב, אתה רואה שיש לו פרווה, עיניים, שיניים, אז אתה, מה שאתה רואה, כמו שאותו אחד, שהוא מסתכל על הפרח, והוא רואה, הנה, יש פה עלי כותרת, יש פה גבעול, יש פה עלים בפרח, אני רואה, אבל אתה מבין שאתה לא רואה. כשאתה מתייחס לעולם רק על פי צבאיו הבודדים, אתה רואה את רק מספר צבאים של העולם, והכרתו החיצונית, שמה אתה רואה מהמציאות. כלא נחשב. אתה לא רואה כלום, אתה רואה כלום. לעומת הקניין המדעי המוחלט, שהוא דעת השם המוחלטה על ידי דעת העולם בתור פועל השם. זאת אומרת, שאתה רואה שהכל פה עושה הקדוש ברוך הוא, הכל מתגלה בתור כלב, בתור ענן, בתור פרח. שעל זה נשואות עיני כל חי, לראות איך השם מתגלה בכל המציאות ההוויה. אז אתה רואה את העולם בצורה נכונה.
יש משהו שלא מובן? אתם רואים איך זה נכנס למילים? טוב. וזה כל האדם. זאת אומרת, יש איזה משחק מילים כזה, וזה כל אדם, כמו שאומר קהלת, אבל אצל הרב זה לא ככה. אבל זה, אני חושב שהוא עושה את זה בכוונה, את המשחק מילים האלה. וזה כל האדם, כל מצוי, כל המוכר ונודע. כל מה שאתה קולט, זה זה. וכל המעל העולם ועילוי מדרגתו הוא מכונן רק כדי שיבוא האור העליון של המדעיות להתגלות בשטף מקור אמיתתו. כן, תשימו לב שהרב כל הזמן חוזר על המילה הזאת, על השטף, הסתכלות גלובלית, כוללת, כללית, מקורית. וגם פה אומר את זה, גם קודם מה שאמרתי, כל מצד הסתעפות, ואומר, ושהוא לא מסתכל בצורה צבעים בודדים וחיצוניים, כלא נחשב, אלא הכל במבט. חד מחת, בסקירה, בהבנה, בהסתכלות כללית, כוללת. וכל המוסר הכללי והפרטי, כל הטבעת אורחות החיים, אורך הצדקה וישרות בחיי היחיד והכלליות, הכל תלוי ועומד להגיע אל מכון תימותו. זאת אומרת, שהוא יהיה טעם, שלם, אמיתי, על ידי ההתוועדות של כל ההכרה במקוריותה. זאת אומרת שהתודעה שלך תתוודא ותבין שהיא קולטת באמצעות הכוס, אתה קולט את המקור הופעת הכוס. שהיא הולכת ומתנסית, זאת אומרת, למה היא מתנסית? כי אתה קולט עוד יותר מעלה, עוד יותר, עוד יותר, אתה מבין שיש סוגים שונים כוסות, יש אידאה של כוסות, יש אידאה של כללים, ואתה נהיה יותר ויותר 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 כללי, שהיא הולכת ומתנסה לפי אותה המידה שיחשף ההור, ההוד של אור החיים שבמקור הקודש. שאתה מבין איך זה, איך כל פרט ופרט שיש בעולם הוא התגלות האלוקית, שהוא זוהר אמת, האמת. מה זה זוהר האמת? יש אמת. ולאמת יש משהו שאתה קולט ככה מבחוץ, זוהר שלו. זה עוד לא אמת, אתה רק קולט את הזוהר. אור השם, לא את השם, אבל הוא מחולל כל. עד כאן.